יש דיבור מרבנו, שרבנו אמר שעל ידי מחשבות טובות ממשיכים השפעות טובות, וזה דיבור מאוד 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 עמוק מרבנו הנקודה הזאת. כי כשאדם יש ממרה ידועה בשם הבעל שם טוב, במקום שאדם חושב שמה הוא נמצא. לכאורה זה לא מובן, אדם חושב על אמריקה אבל הוא נמצא פה, אלא הכוונה שברוחניות במקום שאדם חושב ומתעמק במחשבה הזאת ומתמיד במחשבה הזאת, משם הוא ממשיך שפע. זאת אומרת, המחשבה היא מקום רוחני גבוה, ואם אדם חושב מחשבות טובות, על ידי זה הוא ממשיך השפעות טובות, ולהפך גם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.